דבר נוסף מעניין בתוכנה שצריך לדעת, נניח שאתם נמצאים עם המשודח או המשודכת, משרד במצב שאתם נפגשים בארבע עיניים, מה שנקרא. ואתם לא רוצים שהנמען או הנמענת או המשודח או המשודכת יראו בעצם את הפרטים של האנשים. מה שעושים, יש פה, אתם רואים, מצג פרטים מזהים, יש פה V, מורידים את ה-V הזה, כן? ואז למשל אני עכשיו לוחץ על סתם נשים, אתם רואים מופיע רק שם פרטי ועיר וכתובת, עיר ורחוב. כלומר, הבן אדם שיושב לידכם במשרד, או איפה שזה לא יהיה, לא יכול לראות את השם משפחה ושום דבר אחר. בנוסף, גם אם אני אכנס לכרטיס של המשודכת או הנמענת, אז גם כאן שם המשפחה לא יופיע, לא תופיע הכתובת, לא הטלפונים, לא האימיילים, כלום. פשוט הבן אדם שיושב לידכם לא יוכל לזהות במי מדובר, ולעשות ככה את הפרטים ככה במה שנקרא בהיסח דעת, ולקחת את זה לעצמו. אז זה עוד דבר שכדאי לזכור. אם אנחנו רוצים על זה, ואז שוב פעם אנחנו חוזרים את כל הפרטים עם השם משפחה וכדומה. אז זה התפקיד של ה-V הזה פה במקום הזה.